בעזרת השם נמשיך במעשה שאנחנו לומדים, מעשה משיבת הקפצנים, ונזכיר בקצרה את הסיפור, ועכשיו הגענו לחתונה. עכשיו בברסלב תמיד היו אומרים, שלומדים את העניין של החתונה, אז יורד סייעתא דשמיא שכל הרווקים והרווקות התחתנו. אז הבן נעבדו ביער בן ובת קטנים, והם בכו וצעקו כי הם לא ידעו איך להסתדר ביער, ואז הגיעו כל פעם קפצן אחר, בסך הכל 7 קפצנים, וכל פעם שהגיעו הקפצנים היו נותנים להם לחם לאכול, ואז היו אוכלים את הלחם הבן והבת עד שעברו כל 7 קפצנים, ובאו אחד אחרי השני, כל כמה זמן הגיע קפצן אחר, עד שעברו כל 7 קפצנים, שהיו אצלם כל 7 קפצנים, הם יצאו מהיער, והם החליטו שני דברים. הבן והבת שיצאו מהיער החליטו שני דברים, שהם בעצמם עכשיו יהיו קפצנים. זו ההחלטה הראשונה. הוטב ביניהם הדבר להיות מחזרים על הפתחים. דיינו להיות קפצנים. והדבר השני שהם החליטו, שמכיוון שמשמיים סובבו, שאנחנו ככה נאבדנו ביחד ביער, ואנחנו כל התקופה הזאת ביחד, אז לעולם נהיה ביחד. החליטו שהם תמיד יהיו ביחד. ואז הם הצטרפו בעצמם, הבן והבת, לחבורה של קפצנים, והתחילו להיות חלק מהקפצנים, מחזרים על הפתחים. ועברו שנים, ואז הם התבגרו, הם כבר גדלו, והגיע הזמן, הגיע הזמן החתונתם. ובא על דעתם ועל מחשבתם של הקפצנים, של שאר הקפצנים, לחתן את הבן והבת האלה. הם לא היו אחים, הם לא היו משפחה. הם נעבדו שניהם ביער, אבל כל אחד עם משפחה אחרת. אז החליטו הקפצנים לחתן את הבן והבת, ומיד שהחליטו את זה, כולם היו בשמחה, וגם הבן והבת בעצמם גם שמחו מזה, ואז עשו בור שמכיל 100 אנשים, וכיסו אותו בקנים, אפר וזבל, וירדו לתוך הבור הזה לעשות את החתונה הקדושה. מכאן רואים שאדם לפעמים צריך לרדת לתוך בורות כדי לזכות לחתונה. החתונה הזאת זה הגאולה. אז ירדו לתוך הבור לעשות את החתונה, והיו שמחים מאוד מאוד. וכולם היו שמחים מאוד מאוד בחופה, וגם הבן והבת, החתן והכלה גם שמחו מאוד, והתחילו לזכור את החסדים שעשה עמהם השם יתברך ביותם ביער. הבן והבת, שהם עכשיו החתן והכלה, נזכרו שהם היו קטנים, ואיך הם נעבדו ביער, ואיך הם ניצלו, שהיה בא אצלהם כל פעם קפצן, לתת להם לחם. אז הם נזכרו בקפצן הראשון, שהוא הקפצן העיוור, כי כל אחד מהקפצנים היה בעל מום, אז הם נזכרו בקפצן הראשון, הקפצן העיוור, ונזכרו איך השם יתברך הציל אותם, ביותם ביער. ומיד היו, התחילו מרוב געגועים לקפצן, לראות אותו, התחילו לפקוט, ומתוך געגועים לראות את הקפצן, ואמרו, איך לוקחים לכאן את הקפצן הראשון? איך אנחנו נזכה שהוא יבוא אל החתונה שלנו? ובתכף ומיד, בתוך שהיו מתגעגעים מאוד, אחרי הקפצן, ענה ואמר, הנני, הנה באתי לכם על החתונה. כשמתגעגעים, תמיד היו אומרים בברסלב, שמתגעגעים לדבר שבקדושה, ובפרט של 7 קפצנים זה מרמז, כמו שנראה בהמשך, זה מרמז על צדיקים מאוד גדולים. ברגע שאדם מתגעגע לדבר שבקדושה, כוסף על זה מאוד, בפרט לצדיקים, מיד הצדיק בא ואומר, הנה, באתי אצלך, באתי אצלכם על החתונה. ואמר להם הקפצן, הנה אני באתי אצלכם על החתונה, ועכשיו אני נותן לכם במתנה, במתנה שתהיו זקנים כמוני. כי בהתחלה, ביער, בפעם הראשונה שהם נפגשו אותו, זה היה ביער, אבל הוא נתן להם את הלחם, אז לפני שהוא נפרד מהם, הוא אמר להם, אני מברך אתכם שתהיו כמוני. ועכשיו אני נותן לכם את זה במתנה גמורה. פעם ברכתי אתכם ביער, אבל עכשיו אני כבר נותן לכם במתנה גמורה, שתהיו זקנים כמוני. ואתם חושבים שאני עיוור, אבל אין אני עיוור כלל. רק שכל זמן העולם אינו עולה אצלי כערף עין. ועל כן נדמה שהוא כי הוא עיוור, כי אין לו שום הסתכלות כלל על העולם, מאחר שכל זמן העולם אינו עולה אצלו כערף עין. על כן, אין אצלו שום שייכות של הסתכלות וראייה בזה העולם כלל. אז הוא אומר להם, זה דבר ראשון שהקפצן עכשיו מתחיל לספר להם סיפורים.
וכל אחד מהסיפורים שהקפצנים יספרו בחתונה הזאת, אז כמו שכבר הזכרנו, זה כולל את כל הליקוטי מוהר"ן, כל השיחות, כל הספרים של רבנו, כל ספרי הקבלה והזוהר הקדוש. אז כל סיפור של הקפצן זה אין ספור סודות, יש בכל סיפור. עכשיו הוא מתחיל לספר להם. אז הוא אומר להם דבר ראשון, בדבר ראשון הוא אומר להם, אתם חושבים שאני עיוור, ובאמת אין אני עיוור כלל, הפוך, יש לי ראייה כזאת מופלאה, רק אין לי ראייה בזה העולם כלל. צריך להבין, כל מילה שהוא אומר צריך להבין, מה הכוונה? רבי נתן אומר, זה על זה נקרא, על זה נאמר המושג, אין לי חיזוי בעי אלמה, אין לי ראייה בזה העולם כלל. ולא רק זה, הוא אומר להם, ואני זקן מאוד, זקן כל כך שאין זקן כמוני בעולם, ועדיין אני תינוק. לא רק שאני הכי זקן, אני גם תינוק. ולא רק שאני תינוק, עוד לא התחלתי לחיות כלל. שלושה מצבים, מאיך אפשר להבין את זה? שלושה מצבים. אומר, אני הכי זקן בעולם, ואני תינוק, ועוד לא התחלתי לחיות. ואף על פי כן, שעדיין לא התחלתי לחיות כלל, אני זקן מאוד. ולא אני בעצמי אומר זאת, רק שיש לי הסכמה על זה מהנשר הגדול, ואספר לכם מעשה, ומתוך המעשה תלמדו את כל מה שאני אמרתי. אז עד כאן אנחנו, עד החתונה הגענו, ואנחנו קצת מנסים, כמו שרבי נתן אומר, לדלות כטיפה מן הים, טיפות מן הים, מגודל הסודות והחוכמה, שרבנו מספר פה בתוך הסיפור המעשיות, אז אנחנו כדולים טיפה מן הים. אז הדבר הראשון, מה זה החתונה? על מה הכוונה, מה זה מרמז? מה זה עניין החתונה? שסוף כל סוף, אחרי כל כך הרבה שנים, הבן והבת החליטו שהם עושים את החתונה הקדושה הזאת. אז לפני שבוע, אז השם זיכה אותי, עשיתי חתונה לאיזה זוג צעיר, ברוך השם, שהם מתחזקים, הוא כבר איזה שנה וחצי, שנתיים מתחזק בתשובה, וגם היא, ואז שבאתי לקדש אותם, אז הם אמרו לי דבר שעוררו מאוד מאוד את ההתפעלות שלי. אמרתי, הלוואי שנזכה להיות במדרגה שלהם. הם אמרו, תראה, עכשיו אתה מקדש אותנו, אבל אנחנו אומרים לך, אנחנו רוצים שהקידושין האלה יחולו בעולם הזה ובעולם הבא ולנצח נצחים. אז זה החתונה הקדושה, שזה לנצח נצחים, לא רק בעולם, הם ביקשו שזה יחול לא רק בעולם הזה, שזה יחול גם בעולם הבא. אמרתי, אשרי מי שככה ניגש לחופה. אז החתונה זה איחוד, זה התחברות והתקשרות, ובאמת ההתחברות האמיתית וההתקשרות האמיתית, שבאמת ככה זה יהיה, לעד ולנצח לצחים, בעולם הזה, בעולם הבא, שהבן והבת יתאחדו. מי זה הבן והבת בפנימיות הדבר שמתאחדים עכשיו בחתונה? שעכשיו נעשה את החתונה הקדושה, מי זה הבן והבת הזאת בפנימיות? אז כבר דיברנו על זה, שהבן והבת מרמזים על כוחות ועל מציאויות רוחניות שנמצאים בכל עולם, בכל בחינה, כי כל הבריאה כולה, מראשיתה ועד אחריתה, מהתחלת העולמות, עד סוף העולמות, אז כתוב בפרשת בראשית, זכר ונקבה ברעם. כל העולם כולו זה בעצם בריאה, אך שהקדוש ברוך הוא ברא, הוא קבע חוק. בכל מקום, בכל בחינה, יש בן ובת, זכר ונקבה. גם בתוך האדם עצמו יש בן ובת. בכל אדם, באיש יש בן ובת, באישה יש בן ובת, בכל מקום יש את הבחינה הכפולה, בן ובת. אבל זה כוחות רוחניים, מידות רוחניות שנמצאות בתוכנו. יש הרבה דרכים להסתכל ולהבין מה זה הבן והבת. אנחנו נגיד רק דרך אחת, עכשיו, כרגע, כי קצת דיברנו על זה בעבר. עכשיו נגיד דרך אחת, מה הכוונה הבן והבת? הבן זה כוח באדם. בכוח בכל אדם, זה הכוח שלנו להתחבר ולהתקשר עם דעת של תורה ודעת של צדיקים. פירוש הדבר שאנחנו מוצאים בתוכנו, שלפעמים אנחנו לומדים דברים חדשים מהתורה, אנחנו לומדים דברים חדשים מהצדיקים, כי הצדיקים זה התורה, זה אותו דבר, הם מגלים לנו את התורה, הצדיקים מגלים לנו את התורה, התורה היא אין סוף, והצדיקים כל פעם מגלים לנו עוד רובדים, עוד בחינות ועוד הבנות חדשות ועצות חדשות בתורה. אז כשאדם לא יודע איזשהו דרך, הבנה, עצה בתורה, ואנחנו רואים שאחר כך הוא שומע, או לומד בספר, או חבר אומר לו, שומע בשיחה, והוא מקבל את זה, והוא מתחיל להתחבר עם זה. בתוכנו, בתוך הנפש של האדם, יש כוח להתחבר עם התורה. ויש הדבר, כמו שאנחנו יכולים לראות בפשטות, אדם שגדל
ולא יודע שום דבר מתורה ומאמונה, הוא לא יודע שצריך לשמור שבת. הוא לא אשם, הוא פשוט לא יודע שצריך לשמור שבת. יום אחד הוא התחזק, התעורר, שמע שאסור, כתוב בתורה, לא תבערו אש בכל מוסדותיכם ביום השבת. אז פתאום הוא לומד דבר חדש, והוא מתחיל להבין את זה, להתבונן בזה, וגם לקיים את זה הלכה למעשה. הכוח להתחבר עם התורה, להבין, ללמוד את התורה, להבין אותה, ולהתחיל לקיים את התורה, והלכה למעשה, זה נקרא כוח הבן שבאדם. זה נקרא בחינת הבן שבאדם. זאת אומרת, למעשה זה השכל והמחשבה וההתבוננות שלנו, זה נקרא בחינת הבן. זה הבן. הבת זה הרצונות והכיסופים. כל אדם יש לו רצונות וכיסופים, כי אנחנו מלאים חסרונות, תמיד בעולם הזה אף פעם אין לנו שלמות, תמיד חסר לנו, ויש להם בתוכנו רצון והשתוקקות למלות את החסרונות. אדם רוצה חיים, עושר, שמחה, התעוררות הלב, אדם, אם אדם לומד אז הוא רוצה שיהיה לו שפע להבין את הלימוד, זה שפע רוחני, אדם עוסק בעבודה, הוא רוצה סייעתא דשמיא, שהוא יצליח בעבודה. אז כל הזמן יש בתוכנו בחינה פנימית שכוספת ורוצה, משתוקקת, משתוקקת לקבל, להשלים את החסרונות. הרצונות והגעגועים, הכיסופים שיש בלב האדם להשלים את החסרונות, זה נקרא בחינת הבת שבאדם. אז הבן זה השכל, זה ההתחברות עם התורה, והבת זה רצונות וכיסופים. מה זה נקרא איחוד בן ובת? מה זה נקרא שהבן והבת מתייחדים ביחד ובעזרת השם מגיעים לחתונה הקדושה? החתונה והחיבור בין הבן והבת זה שהבת היא כוספת. הבחינה של הבת בתוכנו זה בתוך הלב שלנו, כוסף למלות את החסרונות, לאושר, לחיים, לשמחה. אבל מצד הבת היא לא יודעת למה לחשוף, היא כוספת. בא הבן, שזה כוח השכל והדת, מלמד את הבת לאן לחשוף. האדם היה הולך וכוסף, אם הבן, אם אין דעת, שכל של תורה, שמלמד אותנו לאן לחשוף, אז אנחנו יודעים לאן היינו כוספים. היינו כוספים עכשיו לתאילנד, לטיבט, להימלאיה, למסיבה. יש בברזיל, ליד ריו דה ג'נרו, יש שם איזה קרנבל. היינו כוספים לכל מיני קרנבלים, לכל מיני עליות רוחניות שנעשים גם בקרנבלים. כמו שמי שלא יודע, יש כל מיני סוגים של כוונות וייחודים שאפשר לעלות לעולם היצירה, לעולם הבריאה, יש כדור שישר מלא את האדם לעולם האצילות, זה הכל תלוי. בדרום אמריקה יש כאלה פטריות, אדם יכול לעלות לאין סוף, להתאחד עם האין סוף. כי האדם מצד הכיסופים הוא לא יודע לאן לחשוף, הוא כוסף, חסר לו. אז אם אין בן, אם אין שכל שמלמד את האדם לאן לחשוף, אז האדם יחשוף לקרנבל בריו דה ג'נרו. ואחר כך יגידו לו שבכפר בטיבט, בהימלאיה, יש שם איזה תערוכה, מישהו סיפר לי שם איזה תערוכה, הוא עבר חצי כדור הארץ, הגיע לאיזה תערוכה של כמה אנשים, ספק נורמליים, ספק לא נורמליים, מעוררים בנפשיו. למה? כי הבת לא יודעת לאן לחשוף, הבת כוספת, הלב כוסף. אבל השכל, שאנחנו מתחברים עם התורה, עם הדעת של הצדיקים, אז השכל מלמד את הלב לאן לחשוף. וזה נקרא האיחוד בין הבן והבת, שהבת שומעת לבן. הלב שלנו, הגעגועים והכיסופים שלנו, מתחילים לשמוע לכל הבן. אז הבן, אז מי שהגיע לרבי נחמן מברסלב, בטעות, נחת בראש השנה, ערב ראש השנה, הוא נחת באומן, הוא לא יודע איך הוא הגיע לפה, לא יודע מה היה עושה סחרחורת, פתאום הוא הגיע לאומן, כמו שזה בדרך כלל קורה, והגענו לאומן, אז שם הוא שמע שצריך ללכת להתבודד, צריך ללכת לשדות, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לחשוף לקדוש ברוך הוא. אז ברגע שאדם מתחיל לעשות את זה, מתחיל להרגיש, הוא הולך לשדה, הולך לשדה, מתחיל להרגיש כיסופים וגעגועים שרוצה את הקדוש ברוך הוא, אז כוח הכיסופים שבתוכנו שמע לכל הבן. זה נקרא איחוד בין הבן והבת. אז בהתחלה הם הרבה שנים היו ביחד. הבן והבת היו הרבה שנים ביחד עד שהם הגיעו לחתונה. מה זה התקופה הזאת? התקופה הזאת זה שיש כבר קשר בין הבן והבת. הלב שלנו כבר מתחיל לשמוע שיש פה, יש פה איזה מקור, איזה דרכים, יש עצות, יש הבנות, שכדאי לנו לשמוע לזה. אבל הרבה שנים הבת עדיין לא מתחתנת עם הבן. הכוונה עדיין אין, עדיין אין בין, ביניהם הסכמה לעולם אנחנו ביחד. הבת אומרת זהו, מעכשיו הילך אני רק שומעת לך. בינתיים, כל הזמן שהם ביחד, לפני החתונה, הבת שומעת לבן. אז הבן, האדם הולך להתבודדות, אדם מתפלל שחרית, אבל
אחרי שחרית או אחרי ההתבודדות, הבת, הכיסופים בתוכנו, מתחילים גם לשמוע לדברים אחרים, לכיסופים אחרים, יש עוד דברים. מה זה עוד דברים? סיפר לי מישהו לפני כמה שבועות, שאצלו מ-1984, זה 30 שנה, מ-1984 הוא כוסף למרצדס 2014. ב-1984 הוא קרא מאמר שהמהנדסים של מרצדס מתכננים, אתם, לא יודע אם אתם יודעים את זה, אבל הם כבר יש להם את המכוניות בתוכנית לעוד 50 שנה. אז יצא לו לקרוא מאמר שב-2014 יוצא מרצדס שעין לא ראתה זולתך. כזה מרצדס הולך להיות בעולם. מ-1984 הוא כוסף אל המרצדס הזאת. אז ה-30 שנה הוא כוסף, זה בת, זה כוח הבת שבתוכנו, שכוספת לענייני העולם הזה. כוספת לרצונות של העולם הזה. אז הרבה, חלק גדול מאוד מהדרך זה, מה הבת שבתוכנו שומעת לבן. אבל היא שומעת לבן חלקית. בשמונה בבוקר האדם מתפלל שחרית ואין עוד מלבדו ושיוויתי השם לנגדי תמיד, ובעשר שיוויתי את המרצדס לנגדי תמיד, ב-12 שיוויתי עוגות קצפת לנגדי תמיד, זה הכל הולך, הבת פעם עם הבן, פעם, היא עדיין לא התחתנה איתו, היא לא חייבת לו, היא ידידה שלו, יש ביניהם קשר טוב, אבל מה זה מחייב שרק נהיה, שהבת תהיה אך ורק עם הבן? אז יש ב-8 עם הבן, ב-10 עם מרצדס וב-12 עם עוגת קצפת, אז היא מסתובבת בעולם, אבל הם הולכים ביחד לחזר על הפתחים, ואמרנו בשיעורים הקודמים שמחזרים על הפתחים זה דרך התפילה וההתבודדות, ורבנו אומר שעל זה אנחנו צריכים להתבודד, על החתונה, שתהיה חתונה, שכל הכיסופים והרצונות שלנו יהיו בלתי לשם לבדו. זה כל מה זה החתונה? החתונה שהבן והבת מסכימים ביניהם והם אומרים, מכאן ואילך, לעד, זה מה שהחתונה שהייתה לפני שבוע, שהלב שלנו יגיד לשכל שלנו, לדעת של התורה, לצדיק שמדבר בתוכנו, שהלב שלנו יגיד, עכשיו אני עושה איתך חתונה, בעולם הזה ובעולם הבא אנחנו לא נפרדים. מה זה לא נפרדים? אני לא מפסיק לחשוף רק לקדוש ברוך הוא. אני מבין שבאמת אין שום תכלית ואין שום תענוג אמיתי ואין שום חיות ואין שום שמחה אמיתית ואושר אמיתי רק אם אני אמצא עם הקדוש ברוך הוא. וזה סוד החתונה הקדושה. סוד החתונה הקדושה שהבן והבת מתיירדים ביחד, שהלב שלנו מגיע לשלמות כזאת שמסכים עם השכל, עם הדעת תורה, עם הדעת של הצדיק, שבאמת אין שום דבר אחר חוץ מהקדוש ברוך הוא. אני לא צריך לחפש תענוגים בשום מקום אחר, כי לקדוש ברוך הוא יש מספיק את כל התענוגים שאני צריך, את כל החיות שאנחנו צריכים, את כל השמחה, את כל העושר שאנחנו צריכים, ואנחנו מתאחדים איתו בהתאחדות השלמה. אז אומר, אז כתוב הרבה בספרים הקדושים, שלחתונה הזאת כולנו מחכים 6,000 שנה, כמעט 6,000 שנה. 5,774 שנים, שאדם הראשון עד שהוא חטא, היה חתונה שלמה מאוד של הבן והבת. הוא היה בגן עדן, הלב שלו היה בוער, בוער, רק עם הקדוש ברוך הוא. שאדם הראשון חטא וגורש מגן עדן, והקדוש ברוך הוא שם את השמירה על גן עדן, זה לאט החרב המתהפכת. מה זה לאט החרב המתפתחת? זה כל האש שבוער לנו בלב. פעם לצד הזה, פעם לצד הזה. פעם ככה ופעם כך. אז כתוב אצל אחד המקובלים הגדולים, הלשם שבו והחלמה, בספר הדעה, אז הוא אומר שמי הגירוש של אדם הראשון מגן עדן ועד הגאולה, כל הנשמות שלנו רק אוספים לזה, רק אוספים לחזור לאיחוד הזה, לחזור שהלב שלנו יהיה מחובר בשלמות עם הקדוש ברוך הוא. ולכן הגאולה נקראת חתונה. כי מה זה, מדוע הגאולה נקראת חתונה? כי בגאולה הבן והבת, זה הייחודים, זה נקרא ייחוד קודש הבריחו ושכינתה, שיהיה בכל העולמות, ואז הלב שלנו יתאחד עם הקדוש ברוך הוא לנצח נצחים. ובאמת לא יהיה בזה שום ביטול, שום ירידה, שום הפסקה בדבר הזה, כי זה כל זה, זה עד הגאולה. כל מה שעובר אלינו זה עד הגאולה. אבל בגאולה, אז יהיה את החתונה. לכן תמיד היום בברסלב שואלים שאלה ראשונה, יבוא משיח צדקנו, דבר ראשון מה נעשה? אז כתוב, זה גם מהסיפור הזה, זה נלמד מתוך הסיפור הזה בהמשך, שכשיבוא משיח צדקנו נשמע את השופר, דבר ראשון כל הרחובות יהיו מלאים ריקודים, יתחילו לרקוד. למה ירקדו? כי הגאולה זה חתונה של הבן והבת. מה עושים? מה הדבר הכי חשוב לעשות? איך ששומעים נגמרה החופה, מה עושים? מתחילים לרקוד.
אז ברגע שנשמע את השקיעה של השופר, זה נגמר החופה, זה עכשיו החופה, והם מיד מתחילים לרקוד. פתאום נראה את כולם יוצאים לרחובות, וכולם ידעו, לבד כבר ידעו, יש רחובות לבנים, רחובות לבנות, הגמרא אומרת, גם שיבוא משיח צדקנו, לא רוקדים ביחד, רוקדים בצניעות, ואז יהיה הריקודים של החתונה. אז עומק הדבר, שזה הגאולה, שהלב, שזה הבת, מתאחד עם הבן, עם התורה, עם השכל, עם הדת של הצדיקים, בייחוד שלם ונצחי. כמו שהזוג אמרו לי לפני שבוע, אנחנו רוצים שתגדש אותנו בעולם הזה ובעולם הבא. אז זה סוד החתונה של הגאולה, שהבן והבת מתאחדים בכזה ייחוד. אבל מתי זה יהיה, אנחנו לא יודעים. אנחנו מקווים בעזרת השם שנספיק עוד להגיד עוד כמה, עוד קצת ללמוד, עוד כמה דקות ללמוד, וכבר נתחיל לשמוע את התקיעה של השופר. אנחנו מחכים כל רגע ורגע לזה. אבל אנחנו לא יודעים בדיוק מתי זה יהיה. אז אומר רבי נתן, אבל יש בחינה פרטית אצל האדם, שהאדם יכול להיות בפרטיות שלו כבר בחתונה הזאת. רבי נתן אמר את זה בלשון הזאת, המשיח שלי כבר הגיע. מה רבי נתן מתכוון? ואתה התכוון להגיד שצדיקים, כל השאיפה של הצדיקים זה שהם עסקו בפרטיות לחתונה. הפרטיות, מה הכוונה בפרטיות? שהאדם יכול בעולם הזה להגיע למדרגה שהלב שלו קשור לגמרי, לגמרי בחיבור שלם עם הקדוש ברוך הוא. אמנם בכלליות זה כבר הגאולה, זה משיח צדקנו, שהוא יביא את כל העולם כולו למדרגה הזאת. יכירו כל, גם הגויים כבר יתאחדו בחתונה הזאת. נכון, שיהיה להם את המעגלים שלהם, אבל גם הם יהיו כלולים בחתונה הזאת. עם ישראל זה מתחת לחופה. המעגלים מסביב לחופה זה הגויים. גם הם יהיו חלק מהזה. גם להם יהיה תיקון שיבוא משיח צדקנו. אבל בפרטיות, גם עכשיו האדם יכול להשיג את זה. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת שיש אפשרות לכל אחד מאיתנו. וזה מה שהקפצן העיוור אמר, הנה באתי על החתונה שלכם ועכשיו אני נותן לכם במתנה גמורה שתהיו כמוני. מה זה המתנה הזאת שהוא נותן להם? רבנו אומר בחיי מוהר"ן, רבנו אמר אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש. הצדיקים, כל העניין של הצדיקים האמיתיים זה לא היה רק שהם בעצמם יהיו במדרגה הזאת, אלא כל הנקודה שלהם זה היה להביא את כל ישראל לזה. כשאנחנו מתחברים עם הצדיקים, אנחנו הולכים בדרך הצטם ושומעים, משתדלים ללמוד את התורה שלהם ולהתחבר איתם, וזה כתוב בכל הספרים הקדושים, הדבר הזה, הם מביאים אותנו למדרגת החתונה. הם הולכים אותנו למדרגה הזאת שהבן והבת שבתוכנו יהיו מחוברים ביחד. כמה שהצדיק מצד עצמו הגיע למה שהוא הגיע. זהו, אצלו, כמו שרבי נתן אומר, המשיח שלי הגיע, הוא כבר מחובר. אבל הצדיקים האמיתיים, לא, אין להם מנוחה, והם מקבלים על עצמם איסורים וצער מאוד מאוד גדול, וכל זה למה? כדי להביא את כל נשמות ישראל לחתונה הזאת. הם לא רוצים להיות לבד, זה עכשיו הקדוש ברוך אומר להם, שהבן והבת מתחתנים זה כבר גן עדן, שהלב של האדם היהודי בשלמות, בחיבור שלם עם הקדוש ברוך הוא, שזה החתונה, אז האדם כבר בגן עדן, הכל טוב. כל החסרונות, כל האיסורים זה שיש פירוד, שהלב רוצה פעם את הקדוש ברוך הוא, פעם את המרצדס, פעם את ברזיל. ככה הוא משתת בכל מיני מסיבות בעולם. אז זה משם הם משתלשלים כל הצער וכל האיסורים של העולם. אבל ברגע שהצדיק כבר זוכה להתאחד באחדות שלמה עם הקדוש ברוך הוא, הוא בגן עדן. אבל מה הצדיק אומר לקדוש ברוך הוא? אומר לו אני לא רוצה להיכנס לגן עדן. זה הצדיקים הגדולים, כמו שהזכרנו את זה קצת בעבר, אז ידוע על צדיקים גדולים, הם אמרו לקדוש ברוך הוא, יש גן עדן, אנחנו יודעים, אנחנו רואים, יש תענוגים אין סוף, כי הצדיק רוצה יכול מיד להיכנס, הוא כבר במדרגה הזאת, הוא תיקן את זה, מותר לו להיכנס לגן עדן, מותר לו גם לצאת. אז הצדיק אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה עכשיו להיות בגן עדן, לא רוצה. הקדוש ברוך הוא אומר, למה? בראתי לך גן עדן, זכית, אשריך, עבדת, מסרת את הנפש, אתה ראוי לגן עדן, כנס. מה הצדיק אומר לקדוש ברוך הוא? אני לא רוצה להיכנס לגן עדן. אומר לו, למה לא? מה, יש משהו חסרון? תגיד לי, אני עברה. חסר לך פה איזה עץ, פרי, מה, משהו חסר לך? אני בורא מיד בשבילך. הצדיק אומר, לא חסר לי כלום. אבל לא כל נשמות ישראל פה בגן עדן. אז אני לא מוכן להיכנס. הזכרנו את זה בעבר, ששמואל הנביא, מספר רבנו חיים ויטל, שהוא ראה את המקום של שמואל הנביא בגן עדן, אז הוא ראה שהוא ריק.
הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, זה כתוב בספר החזיונות, זה יומן של, יומן של הרבנו חיים ויטל. אז הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, מי, הוא ראה מקום ריק, הוא שאל של מי המקום הזה? הוא אמר לו של שמואל הנביא. אז רבנו חיים ויטל אמר לקדוש ברוך הוא, אמר לו של שמואל הנביא, אז איפה הוא? הוא נפטר כבר לפני אלפי שנים, איפה הוא? אז אמר לו, אז הקדוש ברוך הוא מספר לרבנו חיים ויטל, הוא אומר לו, שהוא נפטר, אמרתי לו, בוא תלמד, תלמד איתי תורה. הקדוש ברוך הוא אמר לשמואל הנביא, בוא תלמד איתי תורה. אז שמואל הנביא אמר לקדוש ברוך הוא, אני נשבע שאני לא נכנס למקום של זה. אמר לו, למה לא? אמר לו, עד שאין גאולה, שכל עם ישראל יזכה לגאולה ולהיכנס למקום הזה, אני נשבע שאני לא נכנס לכאן. אז שמואל הנביא, אז הוא שאל אותו, אז איפה הוא נמצא? אז הוא אמר לו, אז הקדוש ברוך הוא אמר לרבנו חיים ויטל, הוא הולך לאורך הכותל המערבי עד לקבר שמואל הנביא, הלוך וחזור ובתפילות שהקדוש ברוך הוא יביא את הגאולה. הוא לא רוצה להיכנס למקום שלו. אז יש צדיקים שברגע שהגיעו לגן עדן אמרו אנחנו לא רוצים להיכנס. כי לא כל עם ישראל בתוך גן עדן אנחנו לא רוצים להיכנס. אז זה הסוד של החתונה. לכן שרבי שמעון בר יוחאי נפטר מן העולם ביום פטירתו, ל"ג בעומר, ביום פטירתו, אז הוא גילה את הסודות הכי גדולים. זה נקרא ההידרא זוטא. ההידרא זוטא זה הסודות הכי גדולים שרבי שמעון בר יוחאי גילה. הוא אמר לתלמידיו, הוא אמר, אתם יודעים, כל הזמן רציתי לגלות לכם את הסודות האלה. לא היה זכות, לא היה רשות. לא היה רשות לגלות הסודות האלה. אבל היום, ביום פטירתי, יש כזה אור גדול בעולמות, ביום הפטירה שלי, אז עכשיו יש לי רשות. אז הוא התחיל לגלות להם את הסודות, זה נקרא הסודות של הסכן העליון, סודות הדקנה, 13 מידות של רחמים, בארי חנפין, בסוד הכתר העליון, התחיל לגלות להם את זה. אז לפני שהוא גילה להם, הוא אמר להם, הוא אמר להם, בחד הקטירנה התקטרנה, בקשר אחד נקשרתי. מה זה בקשר אחד נקשרתי? רבי שמעון בר יוחאי עכשיו מגלה להם את סוד החתונה. הלב שלי, אומר להם רבי שמעון בר יוחאי, קשור בקשר אחד בלבד, כל החיות, כל המציאות שלי, כל האור שלי, השמחה, האושר שלי, זה בלתי לשם לבדו. זה קשר אחד נקשרתי. בחד הקטירנה התקטרנה, בקשר אחד נקשרתי, זה סוד החתונה. שהלב אומר לשכל של התורה, אני רוצה לקבל את החיות אך ורק מהקדוש ברוך הוא. אז זה נקרא סוד החתונה. זה סוד החתונה הקדושה, שכולנו מחכים לה. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. וממילא, אם זה הגאולה, אז מכאן אנחנו יכולים גם להבין מה זה הגלות. כל הצער והגלות של האדם היהודי, זה שהלב לא מחובר לגמרי עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא שיש פירוד בין הלב לבין הקדוש ברוך הוא, זה מוליד את כל הניסיונות, את כל הקשיים, את כל האיסורים. זה הכל בא מחוסר החיבור בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. עכשיו שהם הגיעו לחתונה, אז רבנו אומר, והיו שמחים מאוד מאוד. מה זה היו שמחים מאוד מאוד? כי כל השמחה האמיתית זה רק מסוד החתונה. יש, רבנו אומר את זה בהמשך הסיפור, יש בעולם הזה הרבה שמחות. כל מיני שמחות יש בעולם הזה. אבל אם זה לא שמחה שנובעת מחיבור הלב עם הקדוש ברוך הוא, החיבור שזה הבן והבת, כל השמחות האלה הן לא שמחות אמיתיות. זה לא שמחה אמיתית. מדוע זה לא שמחה אמיתית? כי זה שמחה חולפת. צריך לדעת, כל שמחה, שאדם יהיה הכי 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 מאושר בעולם, אם זה לא בא ממקום של חיבור עם הקדוש ברוך הוא, השמחה הזאת היא כמו רוח. היא באה, רוח באה ורוח הולכת. היא חולפת, לכן היא לא אמיתית. אין לה קביעות, אין לה מציאות אמיתית של בנייה שנקבעת בתוכנו. זה כמו שאדם כוסף למשהו, כוסף לבית. מכיר איזה יהודי שהוא בעצמו יודע, יש לו כזה מוכין גדולים איך לבנות בתים בכל העולם, אז כל פעם הוא בונה בית. הוא בנה לעצמו בית. איזה בא, פעם הייתי בבית שלו. זה באמת, עין לא ראתה זולת חסלה. בעניין האדריכלות, באמת לא ראו כאלה דברים, איזה עיצובים, זה גאונות, זה רוח ממרום מושפעת עליו בבניית בתים. אז הוא בנה לעצמו, הוא בנה בכל העולם, הוא בנה לעצמו. והוא עובד על זה, ועובד, ואיזה חנוכת הבית יש כל פעם שהוא גומר לבנות בית. ואז הוא נכנס לבית, ולכל היותר שנה הוא נשאר בבית הזה. זה מקרה טוב. אחרי הוא נכנס, הוא באור גדול מאוד, הוא מזמין את כל החברים, יש שם סעודת מלכים, וכולם שמחים, איזה בית, אשריך שזכית לבנות כזה בית,
אחרי שכל החברים הולכים, אחרי שבוע הוא מרגיש שהוא כבר לא יכול להיות בבית הזה. פתאום לא טוב לו, הוא מושך עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, והוא מוכר את הבית הזה ומתחיל כבר לבנות את הפרויקט הבא. בינתיים הוא גר באיזה צריף עד שהוא יבנה את הפרויקט הבא. אז כל זה מה זה? כל זה, כי אין שמחה אמיתית. שאדם בונה, יוצר, משיג הישגים בעולם הזה, תמיד צריך לדעת, אם זה לא בא עם חיבור עם הקדוש ברוך הוא, זה הכל חולף, זה הכל עובר. אז אדם עכשיו היה באירוע הכי הכי משמח שיש בעולם, איזה מסיבה, לא הייתה כזאת מסיבה, מי אז שהקימו את מדינת ישראל, לא הייתה כזאת מסיבה, באו לפה כל האנשים הכי חשובים, ואני בעצמי הייתי פה המרכז, אולי לא היחידי, אבל אחד האנשים הכי חשובים באירוע הזה, וכל כך הרבה אנשים חשובים לחצו לי את היד ואמרו לי כל הכבוד, אבל איך שנגמרת המסיבה, פתאום הוא מוצא את עצמו בחלל פנוי, ברק, אין לו שום דבר, הוא לא נשאר עם שום דבר. פשוט, אם הוא נשאר עם עצמו, זה סכנה של דיכאון. הוא צריך לקחת כדור נגד דיכאון, או לכדור שינה. למה? כי כל דבר, כל שמחה, כל חוויה שלא מקושרת עם הקדוש ברוך הוא, אחריה היא מולידה עצבות, היא מולידה חלל פנוי, חסרון, הרגשה של בדידות. ככה העולם בנוי, באופן כזה ככה העולם בנוי. לכן רבנו אומר, אבל בחתונה היו שמחים מאוד מאוד בשמחה אמיתית. שמחה אמיתית זה שהנשמה, שהלב מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. ובשעה שאדם שמח בשמחה אמיתית, אז אומר רבנו, והיו נזכרים בחסדים שהקדוש ברוך הוא עשה איתם בזמן שהם היו ביער. וזה דבר עמוק מאוד מה שרבנו אומר. כשיש שמחה אמיתית, אדם נזכר ביער. מה זה היער? אמרנו שהיער זה הצמצומים, זה הדינים, זה הקשיים שהיו. אבל בזמן שיש שמחה אמיתית, כל מה שאדם יזכר ונזכר בתקופות הקשות שלו, זה לא מצייר אותו. הפוך, זה עוד יותר משמח אותו. כי הוא נזכר בחסדים שפתאום הוא רואה את כל החסדים שהיו כשהוא היה בזמנים האלה. וזה נקודה מאוד עמוקה. לפעמים אדם יוצא ממצב קשה, עכשיו הוא ברוך השם הוא במצב יותר טוב, אבל כל פעם שהוא נזכר בזמנים הקשים הוא מזדעזע, הוא בצער גדול רק לחשוב על מה שהיה בעבר. אבל כל זה כשעוד לא זכינו לדעת השלמה, לחיבור השלם בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ופה רבנו מרמז לנו על נקודה מאוד מאוד עמוקה בגאולה, שבזמן הגאולה הכללית ובזמן הגאולה הפרטית של כל אדם, אז אנחנו נזכר במה שהיה, מה שעבר עלינו. כל דקה, כל חלקיק שנייה של ניסיון, של צער, של קושי, של צמצום, שעבר עלינו בחיים שלנו פה בעולם הזה, ואז האדם יראה, זה הראייה השלמה שתהיה לעתיד לבוא, ואז האדם יראה איזה חסדים אין סופיים עשה הקדוש ברוך הוא איתנו בכל צער שעבר עלינו. ואז שנסתכל, נזכר בצער, לא רק שלא נהיה בצער, נהיה יותר בשמחה שעברנו את הצער הזה. אז הצער עצמו יהיה סיבה לעוד יותר שמחה ועוד יותר שמחה ועוד יותר, עוד ועוד ועוד לעלות. לכן, אם עכשיו היה לנו את הראייה שתהיה לנו לעתיד לבוא, אז מה היה קורה? אז כל פעם שהיו מצערים אותנו, שהיינו עוברים איזה צער, היינו ישר עושים ריקודים. כי היינו יודעים לאן זה הולך, מה זה בורא הדבר הזה. אז זה מה שרבנו אומר, ונזכרו בחסדים שעשה עמהם השם יתברך באותם ביער, והיו בוכים וכוספים, איך לוקחים לכאן את הקפצן שעזר לנו, אבל זה בכי וזה כיסופים של שמחה, של עושר, אנחנו רוצים להתאחד עם הקפצן, אנחנו נזכרים בכל מה שהיה. אז רבנו אומר לנו דבר מאוד עמוק, שזה כתוב הרבה בספרים הקדושים, שעכשיו יש כל מיני קשרים בעולם הזה, בין בני אדם. כשיש קשר של חברים שביחד מתחזקים באמונה, ביראת שמיים, מחזקים אחד את השני, לומדים ביחד, עוברים את המשברים ביחד, אז על העתיד לבוא, עכשיו אנחנו לא יודעים מה נעשה מזה, אבל צריך לדעת, רבנו אומר, שעל כל שיחת חברים שעכשיו נעשית בעולם הזה, אז זה כתוב, אז נדברו יראי השם וישמע השם ויכתבם בספר זיכרונות מלפניו. הכל זה נכתב, אתה אומר לחבר שלך איזה דיבור של התחזקות והוא עונה לך ואתה מספר לו מה עבר עליך והוא מחזק אותך, מכל זה רבנו, זה לא רבנו, זה חזל אומרים נעשה מזה ספרים למעלה, זה נקרא ספרי זיכרונות.
בעזרת השם, ביתו ובזמנו, אנחנו נשב בהיכל של רבנו, ויהיה הפסקה בין שיעור לשיעור. אז יהיה הפסקה, יהיה שיעור. רבי, ב-8 לרבי נתן נמסור ליקוטי מוהר"ן, וב-10 רבנו נמסור סיפורי מעשיות. אבל יהיה רבע שעה הפסקה. אז מה נעשה ברבע שעה הזאת? אני אקח, יש שם גינה, איפה שהבית מדרש של רבנו, בגן עדן, יש שם גינה בחוץ, מחוץ לבית מדרש, גינה נפלאה, עצים ופרחים, הדברים הכי יפים בעולם. אז ניקח כיסא ונצא החוצה רבע שעה, נשב עד שיתחיל השיעור של רבנו, בישיבת הקפצנים. אז נשב שם בחוץ, אז ישבו שני חברים, ורובן ושמעון, ורובן יגיד לשם, אתה זוכר לפני, אתה יודע, באחד הגלגולים היינו ביחד, אתה זוכר איזה צמצומים עברנו, איזה צער עברנו, אתה זוכר איך היינו מחזקים אחד את השני, ויקבלו כאלה אורות, פתאום יקבלו בשיחה, יש שיחות חברים למעלה, זה ספר זיכרונות. אז פתאום ירד להם ספרים שכל מה שהם התחזקו ביחד, פתאום זה עולה וצף. ואז הם יראו מה נעשה מכל זה, שעכשיו כל הגן עדן נברא מהשיחות חברים שהיו, מההתחזקות שהייתה ביחד. אז זה בינינו. אבל אחר כך גם נשיג כמה הצדיק פעל בשבילנו. כמה הצדיק פעל בשבילנו בשעה שהיינו קטנים ביער. אנחנו עכשיו לפעמים מרגישים בזה, מאמינים בזה, לפעמים גם מתחזקים בזה. אבל באמת עדיין אנחנו לא רואים, זה עדיין יש הסתרה והעלמה מאוד גדולה, מה הצדיק פועל בשבילנו. מדוע? כי באמת מי שמציל אותנו, זה רק הקדוש ברוך הוא מציל אותנו. כי אין עוד מלבדו. כי כל החיות וכל העושר זה הקדוש ברוך הוא. אבל מה העבודה של הצדיק? הצדיק מסר את הנפש וקיבל על עצמו איסורים עצומים ונוראים, כדי שהקדוש ברוך הוא יאיר לכל יהודי. אז באמת כל החיות וכל העושר זה הקדוש ברוך הוא. אבל בזכות מה הקדוש ברוך הוא מאיר לנו? בזכות המסירות נפש של הצדיק. וזה נזכרו בקפצן העיוור ביותם ביער. הם נזכרו איך הקפצן עזר להם שהם היו ביער, שהם היו בתוך הדינים, בתוך הצמצומים, בתוך הקשיים, פה בחתונה, שזה הגאולה, פתאום אנחנו נראה איך כל צדיק, אברהם, יצחק, יעקב, יוסף, דוד, משה, אהרון, כל הצדיקים שהיו מימות עולם, איך הם עזרו לנו במסירות נפש שלהם, שגם אנחנו נזכה להיכנס למקום הזה, שגם אנחנו נזכה להיות נכללים בגאולה. ואז אומר רבנו, והיו כוספים ומתגעגעים מאוד, איך אפשר לקבל את האור הגדול הזה, את האור של הצדיקים, איך אנחנו יכולים להתאחד איתם גם פה, גם בזמן החתונה, לקבל עוד מתוך הקשר איתנו. כי לעתיד לבוא כל נשמות ישראל יתאחדו באחדות עצומה ונוראית ונפלאה מאוד מאוד, וכולם מקבלים דן מדן, כל אחד מאיר אחד לשני, ובפרט מה שהצדיק יאיר לנו אורות נפלאים מאוד. לכן אנחנו נחשוף לאחדות הזאת. מדוע? כי אומר הלשם שבו והחלמה, הסבא של הרב אלישיב זצ"ל, אומר שהקדוש ברוך הוא ברא כללים וחוקים בבריאה, ובאמת הקדוש ברוך הוא רוצה להשפיע לנו, רוצה לתת לנו את גן עדן התחתון, גן עדן העליון, רוצה להעלות אותנו לאינסוף, לתת לנו נצח נצחים. אבל הוא התנה כמה תנאים, והתנאי הראשון שהוא מתנה איתנו, הוא אומר, אני רוצה שאתם תהיו באחדות. שנשמות ישראל נמצאים באחדות, זה פותח את כל ההשפעות, שיש אהבה בין נשמות ישראל. אז זה הכיסופים והגעגועים. הם אמרו, איך לוקחים לכאן את הקפצן הראשון, את הצדיק, שעזר לנו, שהיינו בזמני הקטנות, והם רואים את כל המסירות נפש שלו, וכוספים אליו, ותכף הוא מיד ענה ואמר, הנה באתי אצלכם על החתונה. אז מיד הצדיקים מתאחדים איתנו, כי ברגע שאדם אוהב יהודי, ומסתכל עליו בעין טובה, מיד יש התאחדות של הנשמות בין שני אנשים. רבנו אומר, בליקוטי מוהר"ן, בתורה רפ"ב, רבנו אומר דבר שהוא מועד לא מובן. הוא אומר, אתה מסתכל על יהודי, אתה דן אותו לכף זכות, אתה באמת מעלה אותו לכף זכות. אבל איך? הנה, עכשיו ראיתי את פלוני, פלוני עשה איזה שטות, אבל אני דן אותו לכף זכות. למה אני דן אותו לכף זכות? מסכן. כן, נכון, מה שהוא עושה זה דבר לא טוב, זה טעות. אבל הוא לא כל כך אשם בזה שהוא עושה את הטעויות האלה. אני יודע איפה הוא גדל, אני יודע מה עבר עליו. ואז האדם מתחיל להסתכל, לדון אותו לכף זכות, שהוא לא כל כך אשם במה שהוא עושה. אז מה אומר רבנו? רבנו אומר, באמת אתה דן אותו, אתה באמת מעלה אותו. מעלה אותו באמת למקום של הכף זכות. אבל השאלה איך זה נעשה? בסך הכל עברה לי מחשבה טובה עליו, זה הכל. בסך הכל אמר, דנתי אותו לכף זכות, לא יותר. אז רבנו אומר, זה לא כך.
אלא ברגע שאנחנו מסתכלים בעין טובה על יהודי, מיד הנשמה שלנו ושלו מתאחדת. מיד נעשה קשר בין הנשמות. ואז אנחנו, בקשר בין הנשמות, אנחנו כמו שאנחנו מחזקים אותו. כמו שלפעמים רואים בן אדם שבור ומחזקים אותו, ומעודדים אותו ומעלים אותו מהצער שלו, יכולים לנחם אותו, לחזק אותו, אז כך זה גם נעשה בנשמות. כל פעם שאנחנו מסתכלים בעין טובה על השני, אנחנו כמו שאנחנו מחזקים אותו עכשיו. רק מה? זה נעשה בנשמות. צריך לדעת, יש הרבה שיחות. לעתיד לבוא נראה שהיו יותר שיחות בנשמות ממה שהיו שיחות בדיבורים, בגשמיות. כי כל מחשבה, כל אהבה, כל התחברות זה שיחה, זה קשר שלם בין נשמות ישראל. אז לכן הרבנו אומר שהנשמות מתאחדות בעין טובה ובאהבה, זה ממשיך מיד שפע שדן אותנו לקף זכות. אז אם רובן עכשיו רואה את שמעון עושה איזה טעות, הוא אומר, מסכן שמעון, אני יודע איפה שמעון גדל, אני יודע איך, איזה חינוך הוא קיבל. אז מי יודע מה עבר עליו, אז הוא לא כל כך חשב שהוא עושה את השטויות האלה, את הטעויות האלה. אז מיד הם מתאחדים ביחד, וההתאחדות ביניהם ממשיכה שפע. אז זה מה שרבנו גילה לנו. אז באמת מעלים את שמעון לקף זכות. כל עין טובה, כל דיבור טוב על יהודי, באמת מעלה אותנו לקף זכות. צריך לדעת שעכשיו העבודה שלנו, עכשיו העבודה שלנו זה, השבוע סיפרנו, אמרנו איזה דבר תורה בבית כנסת. אז זה חידוש נפלא מאוד, ששואל אחד המפרשים הגדולים של החומש, של רש"י, אז אומר שם, הוא שואל שאלה, בפרשת יתרו, כתוב, וישמע יתרו, אז רש"י אומר, מה הוא שמע? שמע קריאת ים סוף, עמלק, והוא הכיר בקדוש ברוך הוא. ככה אנחנו לומדים בדרך כלל את פרשת יתרו, שיתרו הכיר את הקדוש ברוך הוא. שואל אחד המפרשים, השכיל לדוד, קראו לו רבי דוד פדרו, אז הוא שואל שאלה, הוא אומר, אתה אומר שיתרו עכשיו הכיר את הקדוש ברוך הוא? בפרשת שמות, במעשה שהיה 50 שנה לפני יציאת מצרים, ויכול להיות שכבר לפחות 50 שנה, רש"י אומר שמשה הגיע למדיין, יתרו הכיר את הקדוש ברוך הוא. מאיפה אנחנו יודעים את זה? רש"י מספר את זה בפרשת יתרו, שבשעה שהוא הגיע, אז כתוב שנידו את יתרו. אנשי מדיין החרימו ונידו את יתרו. רש"י אומר, למה הם נידו והחרימו את יתרו? כי הוא כפר בעבודה זרה והכיר את הקדוש ברוך הוא. אז זה כבר קרה לפני 50 שנה. שואל המשכיל לדוד, אז מה עכשיו, הישמע יתרו את כל אשר עשה השם לישראל ולמשה ובא להתגייר? מה, עכשיו הוא יודע את הקדוש ברוך הוא, כבר 50 שנה עובד את הקדוש ברוך הוא. שאלה של המשכיל לדוד, בפרשת השבוע. אומר המשכיל לדוד דבר, חידוש נפלא מאוד. אומר דבר נפלא מאוד, אומר, מה התחדש אצל יתרו? יתרו באמת כבר עובד השם הרבה שנים, הוא עובד את הקדוש ברוך הוא כבר הרבה שנים. אבל מה, יתרו היה חי במדיין. אז הוא הכיר שכל העבודה הזרה זה שקר והשם זה אמת והוא עבד אותו. ביציאת מצרים התחדש לו חידוש מאוד גדול. מה החידוש? החשיבות של עם ישראל אצל הקדוש ברוך הוא. שאם אתה רוצה להיות באמת עובד השם, לך לעם ישראל ותתאחד איתם, לך תהיה חלק מעם ישראל. זה לא שעכשיו התחדש לו האמונה בקדוש ברוך הוא. התחדש לו ביציאת מצרים החשיבות של עם ישראל. פתאום הוא ראה כמה, עד אז הוא לא ידע. אז אומר המשכיל לדוד, שיתרו אמר, בסדר, אני מאמין בקדוש ברוך הוא, זה האמת, אני אעבוד אותו, איפה שאני נמצא, אני אעבוד אותו. כשעם ישראל יצא ממצרים, אז הוא מסביר איך הוא ראה את זה, איך הוא השיג את זה, אז השיג יתרו שבלהיות עובד השם באמת, זה ללכת לראות, להכיר את חשיבות ישראל של כל יהודי ויהודי, ולהיות חלק מעם ישראל. לכן הוא בא למשה ואמר לו, אני רוצה להתגייר, אני רוצה להיות חלק ממכם, כי השגתי והכרתי עד כמה אתם חשובים אצל הקדוש ברוך הוא. כשהאדם משיג את החשיבות של עם ישראל, זה עושה ייחודים עצומים, זה מוריד, כי כל השפע יורד לעולם אם אנחנו באחדות אחד עם השני, באהבה אחד עם השני. לכן, רואים בפרשה, והדבר מעניין, כתוב בפרשה שבמשה יושב ושופט את העם מהבוקר עד הערב, וכל העם ניצבים אליו. ויתרו בא ואמר לו, מה אתה עושה משה? ככה אתה כל יום דן אותם מהבוקר עד הערב והם ניצבים עליך, אתה תיבול, נבול תיבול וגם העם אשר עמך ייבול, אתם לא תחזיקו מעמד, תשנה את כל זה. אומר רש"י דבר פלא, דבר פלא, אומר רש"י, מה הפריע ליתרו? משה דן את העם, מה מפריע לך? מה מפריע לך שמשה דן את העם? אומר רש"י, מה שהפריע ליתרו זה
שמשה יושב וכל עם ישראל עומד. אומר רש"י את הלשון הזאת, שיתרו הקפיד על משה. אומר, איך זה יכול להיות שאתה יום שלם יושב ועם ישראל עומד ואתה מזלזל בכבודם? על הזלזול בכבוד עם ישראל, על זה הקפיד יתרו. זה רש"י אומר את זה. רש"י אומר את זה בפרשת יתרו. דבר פלא, והאם ממחרת וישב משה לשפוט את העם, ויעמוד העם על משה מן הבוקר עד הערב, ויער חותן משה את כל אשר הוא עושה לעם. ויאמר, מה הדבר הזה שאתה עושה לעם? מה זה? על מה, מה הוא מקפיד יתרו? אומר רש"י, אומר רש"י כך, שראה יתרו שמשה יושב כמלך וכולם עומדים, והיה קשה הדבר ליתרו שהיה משה מזלזל בכבודם של ישראל והוכיחו על כך. הוא בא להוכיח אותו, אומר, איך כל עם ישראל עומד ואתה יושב מהבוקר עד הערב? תשנה את זה. ככה לא מנהיגים את עם ישראל. זה זלזול בכבוד עם ישראל. אז מפה רואים שכל מה שהתחדש אצל יתרו זה דבר נפלא מאוד. התחדש לו חשיבות עם ישראל. אפילו הוא בא ללמד את משה. משה, סליחה, אתה צודק, אתה המנהיג, אני גר צדק. אני עכשיו באתי מרחוק, באתי ממדיין. אבל דווקא בגלל שבאתי מרחוק, אני רואה מה זה כל יהודי. משה, אני יודע שכל מעשיך זה לשם שמיים. אסור שאתה תשב ועם ישראל יעמוד. אין כזה דבר. אז הוא שינה את זה, הוא קיבל, ומשה קיבל את, את דברי יתרו, והוא באמת שינה את זה. אז זה, שיודעים את הנקודה הזאת, שיודעים את החשיבות של עם ישראל, אז יש איחוד, יש התחברות בין נשמות ישראל, ואז מתחיל לרדת עוד שפע של החתונה. לכן רבנו אומר שהיו מתחברים ומתגעגעים אל הקפצן. הגעגועים האלה זה ההכרה בחשיבות, במקרה הזה זה הצדיק, אבל בהכרה של חשיבות של נשמות ישראל, הנשמות מתאחדות. לפני שנים הייתי באירוסין, אצל הרב אירלנד שליטה, אז באירוסין זה באמת, זה לא אירוסין הלכתיים, זה רק קובעים שמתחתנים ביחד. אירוסין זה קידושין, זה עניין אחר. אבל אנחנו, היום העולם קוראים לזה אירוסין. אבל למעשה זה יקרא וורד, זה עכשיו קובעים בסך הכל החתן והקלה, מסכימים ביניהם, אנחנו קובעים, מסכימים שנתחתן ביחד, שוברים צלחת חרס. אז הרב אמר דבר נפלא, הוא אמר ששוברים את הצלחת חרס יוצאים ניצוצות, מהחרס יוצאים ניצוצות. אז השורשי הנשמה של החתן והקלה עכשיו מתאחדים ביחד. לכן צריך לשבור צלחת חרס. כי בשבירה של הצלחת חרס, אני יוצא ניצוץ מנשמת האיש, החתן, ניצוץ מנשמת הקלה, והם מתחברים. אז בשורש העליון החתונה מתחילה. מתחילה בשבירת הצלחת חרס. מתחילה חתונה. אז זה, יש אחדות בין הנשמות. יש תורה שלמה שרבנו מדבר על האחדות שיש בין הנשמות, והאחדות הזאת פועלת פעולות עצומות ונפלאות מאוד, אבל כדי לזכות לאחדות הזאת, אז אנחנו צריכים לדון את העולם לכף זכות, להסתכל בעין טובה. אז אמר, סיפרתי בשבת, אז אמרתי כמה דקות את החידוש על יתרו. אז אחרי התפילה ניגש אליי אחד האברכים, הוא אמר לי, אני רוצה לספר לך, היא אומר, ככה הוא מספר לי, אשתי, אומר לי, היא דיברה השבוע עם אחד מצדיקי הדור. יהודי, צדיק מאוד, אני מכיר אותו, זה אחד מצדיקי הדור. אז היא התייעצה איתו בכמה דברים. אז הוא אמר לה, בסוף השיחה, אז הצדיק אמר לה בטלפון, אמר לה, יש את האברך הזה. הוא אמר לה, אבל עכשיו תדעי לך, שהדבר הכי חשוב זה, לא לזלזל בשום יהודי. כלומר, זה העבודה הכי גדולה שלנו. לא לזלזל באף יהודי. את תראה את היהודי הכי הכי מוזר, הכי לא מוצלח, מסתובב ברחובות בצורה הכי מוזרה, תסתכל עליו בעין טובה. אתה לא יודע מי זה היהודי הזה, אתה לא יודע מה עובר עליו. אז זה נקרא אחדות של נשמות ישראל, וזה יהיה בחתונה. ואז, שהיה כזאת אחדות, אז מיד בא הקפצן, הצדיקים ברגע שכוספים אליהם, בפרט בתוך אחדות, מיד הקפצנים מגיעים, מיד הצדיקים מגיעים, ולכן רבנו אמר, לפני פטירתו, רבנו אמר לכל התלמידים שהיו איתו, אז הוא אמר להם, החזיקו עצמכם ביחד ותמשכו אותי אליכם. ברגע שיש אחדות, מיד הצדיק בא. והרבה פעמים ראינו שתי חברים שהולכים בתמימות ופשיטות, אז הם מתחילים לדבר אחד עם השני, דיבורים של אמונה, פתאום שומעים מהם כאלה דיבורים, אז לא שמעו כאלה דיבורים, כאלה דיבורים של התחזקות וכאלה השגות וכזה, כזה דעת נפלאה, שומעים משני אנשים שברוך השם שני היהודים תמימים, פשוטים, נפגשו ברחוב ופתאום שומעים מהם כזה דעת. מאיפה זה נמשך? ברגע שמחזיקים ביחד, אז כל הדיבורים האלה זה רבנו בעצמו מדבר.
תדע לך, לכן כדאי, היום יש הקלטה, מכשירי הקלטה מאוד קלים, זה עולה 100 שקל, זה בגודל קופסת גפרורים, תחזיק את זה בכיס, אם אתה פוגש חבר שלך, ישר תעשה הקלטה, אתה לא יודע מה אתה הולך לדבר פה, אתה בעצמך לא יודע מה אתה הולך לדבר, אם אתם ביחד, אז רבנו בעצמו ידבר את הדיבורים דרכך. ואז הקפצן בא ואמר להם, באתי אצלכם על החתונה, ואני אעשה אתכם זקנים כמוני, ועכשיו הוא אומר להם, הוא מתחיל לגלות להם, לספר להם את הסיפורים שלו. הוא אומר להם, אתם סוברים שאני עיוור, אבל אין אני עיוור כלל. רק שכל זמן העולם כולו אינו עולה אצלי כערף עין. ולכן נראה שהוא עיוור. אז הקפצן זה הצדיק. אבל הצדיק אומר, אתם כל כך חושבים שאני עיוור. אבל לא רק שאני עיוור, יש לי כזה הסתכלות, יש לי כזה ראייה, היא כל כך שלמה הראייה שלי, שבגלל זה אתם חושבים שאני עיוור. בגלל שלמות הראייה שלי, אתם חושבים שאני עיוור. כי יש בזה כלל, שכל מידה, כל מידה שאדם שלם בה, אז העולם רואים את זה כחסרון וכמום. מכיוון שאנחנו לא יכולים להשיג שלמות. בעולם הזה אנחנו לא יכולים להשיג את הסוד של השלמות, לכן הצדיקים שהיו שלמים, תמיד הם היו נראים בעיני העולם כבעלי חסרונות. והיו עליהם הרבה מחלוקות, היו הרבה הסתרה על הצדיקים האלה. כי אנחנו לא יכולים להשיג שיש בן אדם עם ראייה, עם מידות שלמות. אז הוא אומר להם, זה מה שהוא אומר להם, הפוך, הראייה שלי באמת זה ראייה אחרת לגמרי, זה ראייה עליונה, הראייה השלמה ביותר. רק עליכם נדמה שאני עיוור. אז כדי להבין קצת את הנקודה הזאת, נגיד הקדמה קצרה, קצת מהקבלה, הקדמה קצרה מהקבלה, כדי להבין מה רבנו, מה עומק דברי רבנו, שהקפצן העיוור אומר, אין לי ראייה בזה העולם כלל. למה רבנו מתכוון? כתוב בספר עץ חיים של רבנו ארי, אז רבנו ארי מספר, מלמד אותנו את סדר בריאת העולם מראשיתה ועד אחריתה. ואז אנחנו צריכים לדעת שמה שכתוב בתורה, בפרשת בראשית, שהתורה מתחילה בראשית, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, התורה לא מתחילה לנו מההתחלה, היא לא מתחילה לספר לנו מההתחלה, היא מתחילה לספר לנו משלב מסוים, לכן זה ב' ולא א', התורה מתחילה בב' ולא באלף. מדוע? כי יש א' שהוא קדם לב' הזאת, אבל בתורה עצמה זה לא כתוב במפורש, אבל בספרי המקובלים, בזוהר הקדוש, במפרט בכתבי רבנו ארי, זה כן כתוב מה היה לפני בראשית. בראשית זה כ"ה באלול, הגמרא אומרת, שהתחיל לברא העולם. אבל היה לפני זה, היה סדר שלם של השתלשלות, ורבנו ארי מספר את כל ההשתלשלות עד בראשית. ואחר כך התורה ממשיכה לספר לנו. ואומר רבנו ארי, שיש מקום שנקרא העיניים העליונות, מקום רוחני לגמרי, מאוד מופשט, מאוד גבוה, נקרא העיניים העליונות. ויצא אור מהעיניים. ואחר כך יצא אור מהאוזניים העליונות. אחר כך יצא אור מהחותם העליון. ואחר כך יצא אור מהפה העליון. יצאו כמה אורות. אבל אנחנו לא לומדים קבלה, אנחנו רק אומרים את זה. אז יצא אור מהעיניים העליונות, יצא אור מהאוזן העליונה, יצא אור מהחותם ומהפה, וכן הלאה. אומר רבנו ארי, שכל אור כזה שיצא, הוא בעצם היה השתתף בבריאת האדם. מדוע? כשהקדוש ברוך הוא ברא אחר כך את האדם, הוא אמר, בצלמנו כדמותנו נברא את האדם. כדמות כל העולמות העליונים נברא האדם. אנחנו כולנו ברואים כדמות העולמות העליונים. אז הוא אומר, הסביר רבנו ארי הקדוש. מה אתם זוכרים מה שסיפרתי לכם? הרבנו ארי אומר, מה שסיפרתי לכם שיצא אור מהעיניים העליונות, מזה נעשה חוש הראייה באדם. אחר כך הוא אומר, מזה האדם יכול לראות. אחר כך הוא אומר, אתם זוכרים מה שאמרתי לכם שיצא אור מהאוזניים? מזה נעשה חוש השמיע, מזה האדם יכול לשמוע. מה שיצא אור מהחותם, מזה נעשה חוש הריח. מהפה, מזה נעשה הדיבור. כל כוחות האדם, הם השורש שלהם, המקור שלהם, זה באורות הרוחניים העליונים שנעשו ונאצלו ונוצרו עוד לפני שהאדם נברא בכלל. אז זה הכנה לבריאת האדם. אז אומר רבנו ארי הקדוש, שיצא אור מהעיניים עשה ראייה, יצא אור מהאוזניים עשה שמיעה, אור מהחותם עשה ריח, אור מהפה עשה דיבור. אומר רבנו ארי הקדוש בספר עץ חיים, אבל תדע לך סוד מאוד גדול, מהעיניים יצאו פעמיים אורות.
יצא אור עליון ואור תחתון, אור פנימי ואור חיצוני. כי היו שתי מדרגות ביציאת האורות מן העיניים. היה יציאה עליונה, יציאה תחתונה. אומר רבנו הרי הקדוש, ושתי האורות האלה, שתי מדרגות הראייה הזאת, עכשיו קיימים באדם, קיימים. אבל, האור העליון, הראייה העליונה, היא נעלמת, היא קיימת, אבל היא נעלמת. אנחנו לא רואים אותה, אנחנו לא משיגים אותה, אנחנו לא יכולים לראות בראייה העליונה. כל מה שאנחנו רואים היום, כל מה שאדם רואה, הוא רואה ימים, הוא רואה ערים, הוא מתפעל, רואה שמיים וכוכבים, ומתפעל מזה, מה גדלו מעשיך השם, עוד עמקו מחשבותיך, כל זה, זה נקרא הראייה התחתונה. זה עדיין כל זה בגדר הראייה התחתונה. אין לנו את הראייה העליונה. כל מה שאנחנו רואים את העולם הזה, אנחנו רואים, הכוח לראות את העולם הזה, נמשך מסוד הראייה התחתונה, לא מסוד הראייה העליונה. ובראייה התחתונה אומר רבנו הרי הקדוש, כל היצר הרע וכל השבירות וכל החורבנות, הכל היה בסוד הראייה התחתונה. כי האור שם נשבר, שם הוא ירד לגלות, כך גם אנחנו נשברים. ועד כדי כך, זה כל כך, כל כך שורשי ויסודי, השבירה שהייתה בעיניים, מזה נמשך השבירה שלנו יש בראייה. אדם רואה והלב חומד. לכן התורה מצווה עלינו, בגלל שזה כל כך מסוכן, אז התורה אומרת לנו, מצווה מהתורה ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. כי כל הקלקול וכל החורבן זה מפגם העיניים, מפגם הראייה. אז יש ראייה חיצונית, מזה אנחנו רואים את העולם. אבל הראייה הזאת היא מסוכנת, היא ראייה מסוכנת. אפשר לראות לטוב, אבל אפשר גם לראות את כל הקלקולים של העולם. וכל הקלקולים של העולם זה לראות דברים לא טובים והלב חומד והולך אחריהם. זה, כך, כל זה אומר לנו רבנו הרי הקדוש. ואנחנו עוסקים בתיקון, בתיקון כל הקלקולים שנגרמו כתוצאה מהראייה הזאת. אומר רבנו הרי הקדוש, אבל העבודה של הצדיקים, העבודה של כל אדם יהודי זה לזכות לראייה העליונה. כי אפשר לזכות לראייה העליונה, והיה פעם אחת, פעם אחת, שכל עם ישראל זכה לראייה העליונה הזאת. היה פעם אחת שהקדוש ברוך הוא העלה את כל עם ישראל למדרגת הראייה העליונה. מתי זה היה? פרשת השבוע. איך כתוב בפרשת השבוע במתן תורה? וכל העם רואים את הקולות. מישהו ראה קולות? מישהו יודע, מישהו שמע שאפשר לראות קולות? אי אפשר לראות קולות. מה זה הקולות האלה שכל העם ראו? כל השם בכוח, כל השם על המים, כל השם באדר, כל השם בעוז, מה שאנחנו אומרים בתהילים. יש קולות. הקולות זה המלכות וההנהגה והאורות של השם שמנהיגים את העולם. היום כל ההשגה שלנו במלכות השם ובהנהגת השם זה במדרגת השמיעה. יש מדרגה שנקראת מדרגה השמיעה, אנחנו יכולים להשיג את הקדוש ברוך הוא רק במדרגת השמיעה. על ידי השמיעה אנחנו מתקנים את הראייה התחתונה. שומעים דברי תורה, לומדים לא להסתכל במקומות שאסור להסתכל. אז על ידי השמיעה אנחנו מתקנים את העולם. ולכן היכולת שלנו להגיע לאמונה ונקרא לאיחוד הנשמות עם הקדוש ברוך הוא, זה רק במדרגת השמיעה. לכן מכאן זה עומק הדבר, איזה מצווה שכוללת את כל האמונה, מצוות האמונה שכוללת את כל האמונה. כלומר כתוב את זה הרבה בספרים הקדושים, איזה מצווה מהתורה כוללת את כל האמונה וההתאחדות עם הקדוש ברוך הוא? שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד. שמע ישראל, תשמע באוזניים. למה? כי היכולת שלנו להכיר את הקדוש ברוך הוא זה נקרא רק במדרגת השמיעה. כי המדרגה העליונה לראות ראי ישראל השם אלוקנו השם אחד, עכשיו אנחנו לא יכולים להשיג את זה. זה העבודה שאנחנו רוצים להעלות משמע ישראל לראי ישראל. הגאולה תהיה שאנחנו נראה את הקדוש ברוך הוא עין בעין. ואז במתן תורה כל עם ישראל זכה להגיע למדרגה וכל העם רואים את הקולות. אז ראי ישראל השם אלוקנו השם אחד. אז ראו את הקדוש ברוך הוא עין בעין וזכו למתן תורה, זכו לקבל את התורה. בחטא העגל חזרנו וירדנו למדרגת השמיעה. ב-40 יום עם ישראל היה במדרגת הראייה לראות את הקדוש ברוך הוא, ואז ירדו בחזרה למדרגת השמיעה. ומה הצדיקים, כמה הצדיקים עושים? כל הצדיקים מעלים אותנו, מלמדים אותנו עצות דרכים לעלות למדרגת הראייה. אומר להם הקפצן העיוור, אומר להם, אתם חושבים שאני עיוור,
אבל אין אני עיוור כלל. למה? כי לי יש, אין לי ראייה תחתונה, אין לי חיזה, אני לא רואה את העולם הזה כמו שאתם רואים את העולם. זה לא שהצדיק לא רואה את העולם, הוא רואה את העולם, הוא מבין את העולם, אבל בראייה עליונה, לא בראייה תחתונה. מה ההבדל בין שתי הראיות? שהצדיק באים מספרים לו, כמו שהיה אצל הבעל שם טוב, היו באים אליו סוחרים, היו מולו, כבוד הרב, אתה יודע, קניתי 15 סוסים, קניתי כל סוס ב-10 רובל, אז השקעתי 150 רובל, עכשיו יש איזה גוי שרוצה לקנות את זה ב-170 רובל, אבל יש יריד שאם אני אקח אותם, אז אני אמכור את זה ב-180 רובל. הכבוד הרב, מה אתה אומר, מה כדאי לעשות? יותר מזה, שואלים את הבעל שם טוב, אם למכור סוסים ב-170 רובל או ב-180 רובל, זה שיא הראייה של העולם הזה. יותר מזה, זה צריך לרדת למוחין של הסוחרים הרוסיים בכל השווקים שלהם. זה שיא הירידה להתבוננות בעולם הזה. אומר רבנו, שבעל שם טוב אומר, הצדיק אומר, אין לי חיזוי באי אלמה. מה אין לך חיזוי? שאלו אותך על סוסים, אתה עונה על סוסים. אז כן יש לך ראייה בזה העולם. אומר רבנו, שהקפצן אומר, נכון, אתם תשאלו אותי על סוסים, באים לצדיק, שואלים אותו, כבוד הרב, לקנות רכב כזה, לקנות רכב כזה, להשקיע בבורסות האלה, כל היום הולכים לשאול את הצדיקים, את כל השאלות במסחר, אבל הצדיק האמיתי, זה לא, הוא אומר, אני אענה לכם על השאלות שלכם, ובאמת, אני קפצן עיוור. מה הכוונה? אומר רבנו, דבר נפלא, זה לא שהצדיק לא מבין את העולם הזה, הוא מבין, אבל הוא מבין ומשיג אותו בראייה העליונה. מה ההבדל בין שתיהם? אנחנו רואים עולם הזה, רואים כסף, רואים את אובמה, רואים את נתניהו, יש איראן, יש טילים. והצדיק, מה הצדיק רואה כל הזמן? את הקדוש ברוך הוא. איפה שהוא מסתכל, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא. עכשיו הוא שומע חדשות, אומרים לו בחדשות שאובמה אמר לנתניהו, הוא אמר לו בלשון הזאת, עוד פעם תבנה עוד צריף אחד ביהודה ושומרון, נו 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 נו. אז מה הוא שומע? הוא שומע את הקדוש ברוך הוא אומר. אומר לנתניהו, נתניהו, אתה לא מספיק מתחזק בתשובה, ביראת שמיים, אז אני לא מרשה לך לבנות בארץ ישראל. לבנות בארץ ישראל צריך זכות, צריך זכות, זה לא ככה בונים בארץ ישראל. אתה חושב, מה אתה חושב? אתה תלך עם כוחי ועוצם ידי ואני אתן לך לבנות בתים בארץ ישראל? אז אני אשלח לך איזה ייצור שהוא חצי, לא מוגדר בדיוק, הדת, הלאום והזהות שלו, זה לא ברור בכלל. לא, אנחנו לא רוצים להשמין את אובמה, אולי בעזרת השם, השם יעזור לו, שיחזור בתשובה, יעשה תשובה, יבקש סליחה מעם ישראל על כל מה שהוא עושה. אז הצדיק רואה את הקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר. זה נקרא סוד הראייה העליונה. סוד הראייה העליונה זה לא להתבלבל מההסתרות של העולם הזה. מפחידים, כל מיני דמיונות יש פה. אז לראות את הקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר. זה אומר להם הקפצן העיוור. אתם חושבים שאני עיוור, כי אתם לא משיגים את הראייה שלי. אבל אין לי ראייה בזה העולם כלל. כי אני זכיתי, אומר הקפצן, אני זכיתי לעיניים העליונות, לראות את הקדוש ברוך הוא עין בעין. לכן, כל תיקון העולם זה לעלות באמונה, בהשגה של התורה, של הצדיקים, של ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, ממדרגת השמיעה למדרגת הראייה. לכן אנחנו רואים, כל התורה אנחנו יכולים לראות את הנקודה הזאת. שהכתוב, הזוהר הקדוש אומר, שיעקב אבינו הוליד 12 בנים, השורשים של עם ישראל. אז הם נקראים 12 פינות המרכבה. כל הנהגת העולם זה נרמז, וזה עובר דרך הבנים של יעקב. לכן, שנולד הבן הראשון של יעקב, איך קוראים לבן הראשון של יעקב? ראשית עוני. ראשית כוח יעקב, יעקב זה השורש של כל העולמות והנשמות, אז הראשית שלו, מה זה? ראו בן, ראו, בסוד הראייה, ראובן זה בסוד הראייה, אבל כיוון שבסוד הראייה יש את הקלקול, אז ראובן טעה במה שהוא טעה, כי תמיד הקלקול הוא בסוד הראייה, אבל צריך לדעת שהטעות של ראובן הייתה טעות, שאצלנו זה מצווה הכי גדולה בעולם, כתוב שהוא בלבל יצועי אביו, היה לו בטעות גדולה מאוד, בדקות גדולה מאוד, הייתה לו מחלוקת עם יעקב אם הגיע זמן הגאולה או לא. ראובן, שראובן ראה, הוא רואה בדברים מרוחנים, עליונים כל כך, אז הוא ראה שהגיע זמן הגאולה. אז הוא לקח את הביתה של יעקב, הביא את זה לאוהל של לאה, של אמא שלו, הקפיד,
אז מה אנחנו חושבים? ראובן עכשיו מתעסק עם האמיתות של יעקב, או יעקב אבינו, כזה, כזה קדוש ועליון, אז מה עכשיו הבן הבכור שלו יתחיל להגיד לו, יקפה עליו איפה לישון, איפה נשמע כזה דבר? היום אדם פשוט לא יעשה את זה לאבא שלו, יתחיל להגיד לאבא שלו איפה לישון. אלא כל המחלוקת של ראובן ויעקב הייתה, האם להביא כבר את הגאולה או לא להביא את הגאולה. הוא אמר לו, תעשה ייחוד עם לאה עליונה. כי אנחנו נמצאים במקום, זה הכל זה בפרשת, בחומש בראשית, וישלח יעקב מלאכים. אז כתוב שם את כל הסיפור עם ראובן, זה היה במקום שנקרא מגדל עדר. כתוב בתרגום יונתן שהמקום הזה זה מקום הגאולה. שם עתיד מלך המשיח לקנוס את כל עם ישראל. כך כתוב בתרגום יונתן. אז ראובן בראייה שלו ראה שכבר עת, עת רצון לגאולה התחילה. יעקב אבינו ידע, נכון, אתה צודק, הגיע עת הרצון, אבל לא לדחוק את השעה, צריך לחכות. ראובן דחק את השעה, הוא דחק את השעה בלהביא את הגאולה. אז לכן, למה דווקא ראובן טעה בזה? כי ראובן זה סוד הראייה העליונה, והיית צריך להתבטא ליעקב אבינו. אתה רואה מה שאתה רואה, אבל יעקב רואה יותר ממך. אז היה פגם בראייה. אז זה ראובן, זה סוד הראייה. הבן השני של יעקב, איך הוא נקרא? שמעון. ששמעון, מה זה שמעון? כי שמע השם בעוני, סוד השמיעה. ראובן זה סוד הראייה, ושמעון זה סוד השמיעה. לכן, שמעון מתקן את העולם. מתקן את העולם. מתי הוא התחיל לתקן את העולם? שהיה חורבן בית המקדש השני. והקיסר הרומאי, כל מה שהיה, שישבו החכמים, רבי יהודה, רבי שמעון בר יוחאי, ורבי יוסי, ודנו ברומאים, הם דנו בעצם בדרכי תיקון העולם. ואז הגיע לרומאים שרבי שמעון בר יוחאי, גינה אותם וביזה אותם. אז אמרו, נוציא אותו להורג. והוא ברח למערה יחד עם רבי אלעזר. אז צריך לדעת שכל הסוד שהוא ברח למערה, ודאי זה סודות גדולים. רבי שמעון ברח למערה כי הוא סוד השמיעה. לכן כל שמעון זה סוד השמיעה. הוא סוד השמיעה, הוא ברח למערה. הגמרא אומרת שנברא לו עץ חרוב. מה זה עץ חרוב? התגלה לו סוד חורבן העולם. ורבי שמעון בר יוחאי קיבל על עצמו 13 שנה של איסורים להיות קבור בתוך החול במערה, שרק מת, רק אדם מת קוברים אותו בחול, אדם חי לא חי קבור בתוך חול. אבל רבי שמעון בר יוחאי אומר את הגמרא, 13 שנה למד תורה, אדם כי ימות באוהל, 13 שנה הוא למד תורה שהוא קבור בחול. ואז התגלה לו כל הסודות של התורה, כדי לתקן את החורבן, בית המקדש שבסוד הראייה. אז רבי שמעון מעלה מסוד השמיעה לסוד הראייה. לכן, הזוהר הקדוש, שמדברים החכמים ביניהם, שמזמינים אחד את השני לבוא לשמוע דברי תורה, איך הם פונים אחד לשני? תחזי, בוא תראה. כי רבי שמעון העלה, בסודות התורה, רבי שמעון העלה את מדרגת השמיעה למדרגת הראייה. וזה כל העבודה, זה הקפצן העיוור. רבי שמעון בר יוחאי זה הקפצן העיוור, אחר כך רבנו ארי זה הקפצן העיוור, והבעל שם טוב, ורבנו, וכל הצדיקים שהיו בבחינה שהם גילו לנו, הם גילו בהתחלה, הנשמתם גילתה את זה, אחר כך לעם ישראל, את כל הסודות, את כל פנימיות התורה, הם סוד הקפצן העיוור. ומה הם רוצים? על ידי פנימיות התורה, זה הסיפורי מעשיות, וזה התורות של הצדיקים האמיתיים, זה נקרא פנימיות התורה, והם רוצים להעלות אותנו ממדרגת השמיעה למדרגת הראייה. זה סוד הקפצן העיוור. שהקפצן העיוור רוצה לתת לנו את המדרגה שלו. שהקפצן אמר להם, עכשיו אני מברך אתכם, אני נותן לכם את זה במתנה שתהיו כמוני ממש, הכוונה שהקפצן הצדיק מעלה את האדם אליו, למדרגה שלו. לכן הגמרא מספרת שאיך הרומאים ידעו מה רבי שמעון אמר עליהם, היה שם יהודי, קראו לו יהודה בן גרים. יהודה בן גרים לא היה אדם רע, רשע, אלא הוא לא היה מספיק זהיר. אז ככה כתוב בהגמרה, רש"י מסביר את זה ועוד המפרשים, יהודה בן גרים הלך וסיפר לבני משפחתו שרבי שמעון גינה את הרומאים. ומתוך כך נודע הדבר לרומאים והתחיל כל הסיפור. אז מספר את הגמרה שעברו שנים, רבי שמעון כבר יצא מהמערה, אחרי שהוא ברח, ביום אחד הוא פגש את יהודה בן גרים. שהוא ראה אותו, שהוא ראה את יהודה בן גרים, הוא אמר, אז זה ישנו עדיין בעולם, נתן בו את עיניו והפכו לגן של עצמות. אז יש כאלה שמבינים, לומדים את הגמרא, רבי שמעון בר יוחאי אמר, לומדים ככה, בגללך הייתי 13 שנה במערה, סבלתי את כל האיסורים בגללך,
מה אתה עוד חי? הרג אותו, נתן בו את עיניו ועשה עול לגל של עצמות. אבל צריך לדעת, היה צדיק שככה, הצדיק האמיתי ככה מקפיד על עם ישראל, ובפרט שיהודה בן גרים לא עשה דבר בכוונה, כל הזה זה נעשה לא בכוונה. זה, ועוד דבר, רבי שמעון רצה להיות במערה, הרי כל סודות התורה התגלו לו בזכות המערה. אנחנו יודעים, הגמרא בעצמה אומרת את זה, שרבי פנחס בן יאיר פגש את רבי שמעון אחרי שהוא יצא מהמערה, אז הוא ראה את כל הפצעים שיש לו לגוף, התחיל לבכות ואמר לו, אוי לי שאני ראיתיך בכך. אמר לו, אשריך שראית אותי בכך, כל המדרגות הרוחניות שזכית לראות אותי ככה. אז רבי שמעון בר יוחאי אמר על כל המערה, אמר אשרינו שזכינו. אז מה הוא מקפיד עכשיו על יהודה בן גרים? מה זה הגמרא הקפדה? צריך לדעת שרבי שמעון בר יוחאי אחרי כל השנים האלה הוא לא מקפיד על יהודה בן גרים. זה לא ככה, זה לא ככה הבנה הנכונה בגמרא. רבי שמעון בר יוחאי אמר, ראה את יהודה בן גרים, אמר עדיין ישנו לזה בעולם, עדיין יש לו את העולם בתוכו, עדיין הוא בתוך הגשמיות, הוא עשה לי כזאת טובה, הוא שלח אותי למערה בזכותו, עדיין יש לו גשמיות של העולם בתוך הלב שלו. נתן בו את עיניו, מה זה נתן בו את עיניו? אמר לו, יהודה, קח את העיניים שלי, אני מתעבר בך, אני נותן לך את העיניים שלי, והפכו לגל של עצמות, הוא הפך אותו לגמרי, הוא גילה לו את כל העצמיות שלו, גל של עצמות, הוא גילה לו את העצמיות שלו, הוא העלה אותו למדרגות רוחניות מאוד מאוד גבוהות, כי הצדיק נותן בנו את העיניים שלו. מה זה הכוונה נותן בנו את העיניים שלו? נותן לנו את העיניים שלו, שנזכה לראייה שלו, שהוא מאיר בנו, שזה סוד הנשמה שמתעברת בנו, של הצדיק, שגם אנחנו נזכה לראות כמו הקפצן העיוור, כמו רבי שמעון בר יוחאי, שנזכה לראות הקדוש ברוך הוא עין בעין. אז זה הסוד של הקפצן העיוור, הוא בא לחתונה, הוא אמר להם, אני אעשה אתכם, עכשיו אני נותן לכם במתנה גמורה, אני אעשה אתכם כמוני ממש, אני אעשה אתכם קפצן עיוור. אז תמיד בברסלב, תמיד מתפללים, יהיה רצון שהקפצן העיוור יתעבר בנו, שנזכה לקבל את העיניים, שנזכה לקבל את העיניים של הקפצן העיוור. והעיניים של הקפצן העיוור זה עין טובה, לראות כל יהודי בעין טובה. אחרי רבי שמעון אמר, בעי חיבורה, איפקון בגלותה. מה זה בעי חיבורה? בכל הסודות שאני גלה, יצאו מהגלות. זה דבר אחד. בעי חיבורה, בחיבור שיש בינינו, שבין נשמות ישראל נצא מהגלות. אז העין העליונה זה העין טובה, זה החיבור עם נשמות ישראל, וזה עין בעין יראו בשוב השם את שיבת ציון. לראות את הקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר, ובלי הסתרה, זה סוד הקפצן העיוור, יהיה רצון שנזכה לזה.